קקטוס וקוי. שליטרלי כל המשחק יש אומגות. במשחק הקודם לא נראה לי היה. ובמשחק השני יש אומגה לכל מקום. לפה, לשם. אתה לוקח אומגה בשביל לקחת עוד אומגה. סכנה. אוקיי. אני עכשיו נכנס למערכת שלבים. טוב, נו. ממשיך, ריאקטור אקסס. נראה כאן. שזה מובילית יחוד. זה לפעמים מובילית יחוד. אני יכול לשים את המצלמה שלי בצורה נכונה, ואתם תראו שאני... יש כפול. אוקיי. אם שהלכתי מכאן, לכיוון היה לכיוון האפור, אני מנחש שעכשיו זה לא ייקח אותי לכיוון האפור. צריך אם הטמפרטורה גרעינית בטמפרטורה נגיד חמה, אז כן, יש לנו בעיה. זה לא ייגמר טוב לאף אחד. אם נגיד עכשיו זה כאילו יש פה כאילו אם אני עכשיו מחמם לכם את המקום הכל מתפוצץ וכולם יכולים להאשים אותי אחר כך, כי למה לא? עכשיו אני מאוד נסער לו וזה, עליו תהרוג אותי. זה עוד שאלה, למה לעזאזל בניתם את ה... אני יודע שזה זה, אבל למה בניתם את הכור הגרעיני שלכם באיזה הר-געש? עזבו הר-געש, הר-געש עם אומגות. קפיצה אחת לא במקום, פספוס אחד ואני מת. אני לא מאמין שמה שקרה הפוטר... מה זה הפוטר מפגרת הזאת? כאילו, אתם באמת חושבים שאם אתם תבנו את הכור הגרעיני שלכם בהר-געש לא יקרה כלום? זה המקום! זה המקום! ואם מישהו עכשיו, נגיד, מפסיק פה את המעברים שלכם, שכביכול אמורים לשמור על המקום קר, אם אני עכשיו מחמם לכם את הכור הגרעיני שלכם, אם אני עכשיו מחמם לכם את הכור הגרעיני שלא מספיק שהוא בנוי בתוך הר-געש, הכל יתפוצץ וכולם יצטרכו להאשים אותי. ככה זה, פשוט הכל יתפוצץ. השאלה היא איך אני יוצא מפה, או איך אני מגיע לפה. ויש תשובה אחת. אומגה. אני רק צריך לטפס חזרה לפה. שזה קל, הם שמו לי פה מעקה, ויאללה. Never underestimate the מעקה. מה יש מאחורי הדלת הזאת? אני יכול להשתמש בשיפטו כדי לראות, כי יש אופציה לפעמים במשחקים. יש פה סלע, לא נראה לי שיש פה משהו אמיתי, נכון? צדקתי, או שאולי יש פה טלפורטר, כי אנשים עושים שיפט לוק, אוקיי. בוא נראה.
אני צריך להגיע למעלה מבלי למות בדרך על ידי איזה שנוזל עם אקדח. אוקיי. בחיים שלי לא ראיתי כור אטומי עם כזה. זה לא נראה לי גם בטיחותי לבנות כור אטומי באיזה הר געש. זה כאילו הם רוצים להגביר הילוך. וכאילו הם רוצים שכולנו נתפוצץ יותר מהר. לא אחראי מצידם, באמת שלא אחראי. אתה לא יכול לבנות כור אטומי בתוך הר געש, אתה תתפוצץ ישר, אתה לא תחת אותו במקום ואתה יכול להתפוצץ. אני רואה משהו. אני רואה דלת אדומה. יש לי הרגשה שאני אצטרך. נראה לי אני אצטרך לעשות אחורה פנה ולהביא איתי משהו כדי לראות את הדלת הזאת. אוקיי. אנחנו חוזרים אל מלכודת המוות הענקית הזאת, המכונה הכור הגרעיני שבנוי בתוך הר געש. כאילו, כמה אידיוטים אנחנו יכולים להיות.
רשם לי עכשיו אתה נכנס החוצה, או נכנס החוצה. רגע. למה יותר ריאקטורולס? אני יודע שזה ריאקטורולס, לא חשבתי אחרת. זה ריאקטורולס, אני לא חשבתי אחרת. וזה נראה כמו דלת. זה לא דלת, זה דלת, זה דלת. רק המשקוף. איפה? איפה אני אמור... וזה מחזיר אותי לנקודת התחלה. יש לי C4. טוב. הבנתי, זה אמור להוריד אותי למעלה. איזה אומגה זה. אומגה אמור להיות הפוך. אומגה אמור מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה. זה לא בנצ'י. זה לא בנצ'י. הפוך. מה יש פה? יש פה עוד אחד. יש פה עוד איזה סייפגארד. זיפליין. חלאס. זיפליינס. אינטראקט. אוקיי, יש פה עוד אחד שהורדתי. כמה סייפגארדס יש פה, ואם היינו בשרת יותר גדול, לא יותר חי, נראה לי ש... אוי, תראו. הקרלוס הסקיפל שותף. אוקיי, אני יכול ללכת על הצינור, אז זהו שזה יהרוג אותי. But one way to find out. MP! אלוהים, המקום הזה יותר מסובך להתמצא פה באיקאה. יותר מסובך להתמצא פה כמו שמסובך להתמצא באיקאה בתור ילד. זה מבוך. המקום הזה ענקי. יודעים משהו? יאללה פאקית. אנחנו הולכים לעשות את מה שהשם שני אומר. איפה היציאה מפה? יש לנו קשר שפה את היציאה. רק כדי שהם יגידו לי, אתה עכשיו נכנס לחוצה. אתם מודעים לעובדה שלהיכנס זה להיכנס פנימה, ולא... תרשמו לי, עכשיו אתה יוצא החוצה. מה זה עכשיו? Now entering outside. זה לא נורמלי. אוקיי. נראה לי שאני במפקדה שלהם. זאת הרשע. אז זה חלון? אני יכול... ואין סיכוי שזה חלון. זה פשוט אני חשוף לירי. אוקיי. אוקיי,
יש פה? זה יעני. זה גיצים, כמו מדורה בל"ג בעומר. זה גיצים? זה לא טוב. מי הירו, עכשיו אני רואה שיש פה בכזה גיצים. אוי, זה הספון שלהם. הם עושים ספון פה למעלה. Deactivate Post Laser Field. זה Hacking Device. אוקיי, איפה אני עושה Deactivate? ונתן זה כמו בג'לברייק. בוא פה. איפה היציאה? יופי. ברוך, נראה לי יש פה TNI, ואם אני לא אצא מכאן או יצא שאני פה, יבוא עם הצ'טפק שלו ויאללה. איזה טוב. תמות. the computer to gain the credentials. כי credentials זה... זה כאילו פרוקסימיטי או שזה באמת פחות? אוקיי, 51, 517, 5, אז זה היה, לא משנה, תנו לי את הריבועים. תנו לי את הריבועים למעלה שם, אני צריך את הריבועים יותר קל. ומה יש פה? אני אפילו יכול לקחת את כל הכיסא? את כל הנשקייה שלכם? אני צריך קודם כל להוריד את זה. אני יכול להתחבא פה, או שזה פשוט ישר, כי אז הרב שלי בולט. אוקיי. למה יש פה?
אני זוכר את הסבל הזה, זה האימפריאל פיסקיפרס. אני לא צריך להיות האימפריאל פיסקיפרס. אבל מי ייקח אותי? זה נראה לי הספונג' שלהם. אני לקחתי לספונג' שלהם. קטע קונטרול with the weapons. ברור. תודה לאל שאין פה אף אימפריאל פיסקיפרס קורפס או IPC. הישראלי היחידי שפגשתי ב-TNI רואה את זה, אני מצטער עבורך. אני יודע שאתה במשטרה שלהם, ושדיברנו ב-2020, שדיברנו יחד בסוף ה-19, תחילת 2020, אוקיי, איפה אני עכשיו פורק קיבינימט מפה? אני יכול לקפוץ, אבל אני מסכם שיהרגו אותי. איפה אני בורק של אלוהים שישמור? איפה אני בורק בגוניפינים שיורידו אותי? אלכס, אם אתה רואה את זה והכניסו אותך לרויאל גארדס או לאימפריאל פיסקיפרס, אני יודע שאתה תמיד ניסית ואתה היית שם במשטרה הצבאית שלהם. אם אתה רואה את זה, היי. איזה היי? היוו. אם אתה רואה את זה אז היוו. אם אתה לא רואה את זה, אם אתה רואה את זה ואתה אימפריאל פיסקיפרס, אז אופסי. איפה אני בורח עכשיו? אתם שמתם בו בלאסטור, כי אתם אאוטנמבר. אוקיי. אני מרגיש בסירה שעשיתי את זה בשרף קטן. אני לא ידעתי שזה שרף קטן, אחרי שאני עכשיו בורח בגן. מה, אני צריך כאילו לרדת למטה ולהתמודד עם השלישייה, עם שלושת המופלאים פה? זה אומגה כלפי מעלה או כלפי מטה? דרך אחת לגלות יש לי הרגשה שזה הפוך. עכשיו, יאמן, נגור את המוח.